איפה הוא חנה? הוא חנה שם. אבל הוא תכף יסתובב. אפיק, כדי שתעצור, הוא תכף בא. מי? האוטו. שלא יתפוס אותי. אוי לא. אם אתה תחנה פה, הוא ייסע עליך. אם אתה תהיה פה, הוא גם ייסע עליך. הנה האוטו מסתובב. הוא לא, כדי שניזהר. נכון מאוד. נכון, כי יש לו גלגלים. גם לאופניים יש גלגלים. מי שבעזרה, אז נכון שבסמק הבית יש אחר כסדה כזאת. מה? הנה יש עוד אוטו. אוי לא! לא נורא, הנה. ירדן. בוא תלך. אוי לא. יש! בוא ניסע! לא! למה? צריך לחכות עד שהאוטו הזה ייסע. למה? הוא לא נוסע עוד עדיין. בוא נחכה לך. ריקי, מה? גומי לאופניים. נכון, הוא צודק אפיקי. הנה, אתה רואה? האוטו באמת מגיע. אתם יודעים הנה גנבים. שימי שקל! זהירות! ירדן. בוא. אפיקי תחכה. ירדני. זהו. אפיק, בוא ניסע. לא בטוחות שהם רוצים לנסוע. לא בטוח שיש מספיק. יש מספיק מקום. אורי! הצלחתי לעשות בעמידה. אתה יכול לעשות בעמידה? אני ארוג אותך. למה? אני ארוג אותך. רוצה להמשיך? אוי, עזור לי. אחי, הם... חונן, הוא צריך אותך. מה? הוא צריך אותך. מה? טוב, בסדר, לא צריך. חשבתי שאתה צריך את זה. ריקי באופניים, גפר שנשבר. למה אתה נתקע באופניים שלי? היי, תיתן גם לי, גם אני. נכון, הוא גם רוצה, תעבור. אבל הוא דוחף את האופניים. בסדר, אז תעבור. תעלה אותם. אני חושבת שאתה צריך להעלות אותם ביד, כי הם קשה להעלות אותם. אתה רוצה שאני אעזור לך? בוא אני אעזור לך. תעזור לי קצת. הנה, עלית. הופה. תיקח תנופה. גם את רוצה אופניים, תותי. וואו, כמעט. לא תיזהר, הגלגל שלך פתח אחורה. מה הם עושים? הם נוסעים אז לא צריך לבכות, תסביר להם שהם צריכים להסתובב, לדחוף אותם קדימה. אתה חושב שאכפת להם שאתה בוכה? בכלל לא אכפת להם. לא. תראה.
זאתי עסוקה בענייניה. תגידי, אתה לא מסתכל בכביש. אתה צריך לעצור לפני שאתה יורד לכביש. שומע? לעצור ולהסתכל. טוב, ריקי. ריקי עולה בקשר. כמעט. יעברו לך תכף. אז תיסע, לא, אתה צריך לקחת תנופה. תלך אחורה, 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 אחורה. בוא אני אעזור לך. ככה. ככה. עכשיו תיקח תנופה ותעלה. קדימה, קדימה, קדימה. חזק, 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 חזק. עוד, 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 עוד. כמעט. בוא ננסה שוב פעם. עכשיו תיסע חזק, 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 חזק. נו, יאללה, תעלה. מה לא מצליח? יאללה. סע, מהר, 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 מהר. חזק, חזק. עוד פעם, עוד פעם. קדימה, לדחוף. יפה מאוד. יופי. שלום לך. שלום, מתי את תרכבי על אופניים? מתוקה, בובה. תגידי טאטה. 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 טאטה לא מעניינת, מעניין אותה השרשר. יין? שניים. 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 לא, לא, אל תעזור לי. טוב, לא צריך. אוי, מה זה? אופניים, מה זה? חכה, אפיק, אל תתקפם. אני עולה. מנהל. מיד. אוי, הם נוסעים, מה זה? אופניים, מה זה? הם לא יכולים, נראה לי שמישהו... אתה לא מצליח אולי אתה זה גודל כמו של עובדים אופניים של פיקה. נראה לי שכן, נכון? צריך עכשיו. יכול להיות. אתה צריך לנסוע אחורה, ואז עם תנופה להעלות את ה... כן, אתה רוצה שאני אקח אותך אחורה? את הגלגל בוא. הזה. זה מה שנותן. נו? אחורה, אחורה. עכשיו מהר מהר לנסוע. מהר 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 מהר. יפה מאוד. כל הכבוד. רגע, גם הוא צריך תנופה. רגע. יפה מאוד. כל הכבוד.